אני חושב שבאמת אנחנו בפתח של עידן היסטורי, של שלום תמורת שלום, של שלום בין ישראל לאיחוד האמירויות, ושלום שהתרחב בין ישראל בעולם הערבי, והשלום הזה הוא טוב למדינת ישראל, והוא טוב לעמנו, והוא טוב לכל עמי האזור. אבל אני גם רוצה, אני חוזר ואומר שאני מקווה לבקר אתכם בשנה הזאת, בקרוב אני מקווה. ואני יודע, אם גם מגפת הקורונה נתגבר עליה, אני גם מוכן לחוץ לכם את היד. אז תודה רבה לכם. תודה רבה לכם, זה הרבה הרבה פחות מירושלים. תודה לכם. תודה רבה. אהלן וסהלן. תודה רבה.